אימון בוקר, רצים ריצת אינטרוולים של 5 דקות, 3 דקות יהודה ירד ודקה ומנוחה של 90 שניות בין כל חזרה לחזרה וזהו, שיהיה לנו בהצלחה אדיס, אתה רוצה להגיד משהו אדיס? אולי איזה היי משהו? טראק מסלול יזהרי טרנינג אמסט דגיקה קצב זתן השניות מה ראיתך? מנוחה כן, מה קודם? מנש? הרפת, כן זהו, נדם קטעות נגידי בודלק בודלק טוב, אני באדיס הוא פה באמון בוקר חימום של כמה זמן עשינו כבר? עשינו עכשיו חימום של 11 דקות עשינו חימום בסך הכל של 20 דקות ואז מתחילים את האמון יאללה התחלנו I'm the desert.